טוב, שלום לכולם, אני משה משמי מייקרוסופט, אני עובד בקבוצה ב-R&D שקוראים לה פרטנר קטליסט. הקבוצה הזאת בגדול עושה כל מיני שיתופי פעולה עם סטארט-אפים וחברות, למצוא כל מיני גאפים טכנולוגיים מעניינים, אנחנו מפתחים אותם אצלנו ואז מפרסמים אותם בגיטהאב. המטרה היא לעשות את הכל עם קוד פתוח, טכנולוגיות של קוד פתוח שגם מגיעים בסוף לקהילה. וחלק מהפרויקטים האלה מסתובבים סביב client side technologies. אז קצת background על איך הגעתי בכלל לאלט. אנחנו, מישהו פה שמע על בוט פרמורק? בוט פרמורק. אוקיי, אז בוט פרמורק זה מעין פרמורק שמייקרוסופט הוציאה, שבעצם מאפשר לפתח בוטים, כמו שיש למסנג'ר, סלאק וכן הלאה, סקייפ. מאפשר לפתח את הבוטים במקום אחד, ובעצם שהם מופצים לכל מיני, להרבה מאוד פלטפורמות צ'אטים כאלה, במקום לפתח משהו dedicated בפלטפורמה אחת. אז אנחנו ניסינו בעצם לקחת את הדבר הזה שהוא איזשהו שכבת גנרית מעל בוטים, ולפתח עוד גנרליזציה מעליו, שבעצם מאפשרת לכתוב conversations, לכתוב שיחות, בין בן אדם לבין בוט, רק להגדיר אותם בצורה של ג'ייסון, ככה שלא צריך לכתוב קוד מאחורה. עכשיו, כל הדבר הזה עבד מאוד יפה, אבל היינו צריכים לכתוב לזה אדיטור, איזה משהו שיאפשר לבן אדם שהוא לא מפתח, לערוך את הקונברסיישן הזה. ואז ניסינו לשחק עם כל מיני תבניות לאתר חדש, רצינו להקים אתר חדש, והיו הרבה תבניות ל-Redux, ראינו אחת מהן על אלט, ואמרנו, אוקיי, בואו ננסה אותה, נראה מה בעצם מציעה. היא אחת הטכנולוגיות היותר מוכרות, שהיא לא רידאקס. רידאקס היא בעצם די שולטת בשוק. אז סתם להראות את האפליקציה עצמה, איך היא נראית. סתם את האפליקציה בגיטהאב. אז איזו אפליקציה ממש פשוטה שמאפשרת לראות ג'ייסון, ושעורכים אותו היא פשוט נותנת העריכה על סמך סכמה, ממש הופכת את הסכמה של הג'ייסון ל-4. זה הרעיון הגדול של האפליקציה. אוקיי, אז אני לא אדבר כל כך על האלטרנטיבה של רידאקס, אני אדבר יותר על האלט. אז קצת על ההבדלים, רק שנבין על מה מדובר. רידאקס, יש לו 25,000 סטארים בגיטהאב, עם 30 אישוס פתוחים, ואלט לעומתו יש לו 3,000 סטארים בגיטהאב עם 98 אישוים. זאת אומרת שיש לנו כגרת מאוד גדול גם מבחינת תמיכה של הקהילה וגם מבחינת כמה שהוא מתקדם, גם הגרסה של רידאקס היא הרבה יותר מתקדמת. אז בואו נדבר טיפה על ההבדלים ביניהם. איך אני בזמן? מה זה? איך אני בזמן? כל עוד אתה מעניין, אין בעיה. סבבה. אז רידאקס, לאלה שמכירים, שמכירים אותו, שעבדו איתו, עובד עם רדוסרים, יש לו גישה מאוד ברורה לאיך ליישם פלאקס. יש לו אייקון ממש מגניב, יש לו דוקומנטציה מעולה, והוא גם נמצא בשימוש מאוד מאוד גדול. אחד ההבדלים המאוד עיקריים זה הצורה שבה הוא שומר את הדאטה שלו. הוא שומר את הסטייט שלו במעין טרי בתוך סטור אחד, ובעצם מחצין את המידע הזה על ידי רדוסרים. אם נדבר שנייה על אלט, אז אלט בגישה שלו הוא הרבה יותר pure flux, הוא לא מנסה לקחת גישה אחת, הוא מאוד פלקסיבילי בגישה שלו ומאפשר ליישם על ידי הספרייה הרבה מאוד סוגים של יישומים של פלאקס. שגם בדוגמאות שקיימות באינטרנט אפשר לראות כמה יישומים לשימוש בו. אז אנחנו בעצם הסטורים שלו, יש לו כמה סטורים במקום סטור אחד, כשכל סטור מנהל איזשהו עולם של דאטה. תכף אני אראה לזה דוגמה קטנה. אני אעבור זריז. הלוגו שלו הרבה יותר מכוער משל רידאקס, ויש לו מן הסתם הרבה אישוז. אז הקוד, אני אלך ישר להראות את הקוד ואיך הוא נראה ב... אוקיי, אז אם אנחנו נראה...
משהו מאוד מאוד פשוט מהאפליקציה. בדף בית יש לנו כאן איזשהו פוטר, אין לי כאן חיבור לאינטרנט, אז אי אפשר לראות את האייקונים. אבל בגדול זה סתם טכנולוגיות שמשתמשים בהם בפרויקט. אתה יכול להתחבר לקלאב. מה זה? אתה יכול להתחבר. ניסיתי מקודם, לא הצלחתי. נעזור את זה כרגע. יש כאן אייקונים, תצטרכו לסמוך עליי שהאייקונים יפים כאלה של כל אחת מהטכנולוגיות, אבל Node.js, Gulp, React וכן הלאה, עם איזשהו לוגו, טולטיפ ו-URL לטכנולוגיה. איזו רשימה מאוד מאוד פשוטה, אז בואו נראה איך רשימה כזאת אנחנו גורמים לה להיראות באפליקציה. אז אנחנו מתחילים מקודם כל התבנית של התבנית הבסיסית של הפרויקט. יש לנו כאן איזשהו אם לא נתייחס רגע לקומון, אז יש לנו את actions, ש-actions, אם אני לא טועה ב-Redux, זה מה שקוראים ל-dispatcher, אני חושב. יש לו לפעמים, קוראים לו actions, לפעמים טיפה אחרת, פה זה תמיד actions. יש לנו עוד ספרייה של stores ויש לנו את הקומפוננטות שזה בעצם ה-UI של האפליקציה. אז אם אני אלך רגע לפוטר, אני אראה שלמעלה למעלה, אני בעצם להבדיל ממקומות אחרים, אני לוקח את הסטייט ההתחלתי מתוך הסטור שלי, בעצם אני שואב את הסטייט מתוך הסטור, גם יותר מאוחר ברגע שהסטור שלי משתנה, יש לי כאן איזשהו ליסנר על הסטייט של הסטור, הסטור של הפוטר. אוקיי, אתה טוב? מעולה. אוקיי, אז יש לנו כאן בעצם, אנחנו מאזינים לשינויים בסטייט על סטור, וברגע שיש לי איזה שינוי אני הולך ל-on-change, וב-on-change גם כן אני עושה set בסטייט. בעצם כל השינויים שיש לי בסטור, שמגיעים לי פריטים חדשים מהשבת, או מאיפה שזה לא יהיה, הם נכנסים לסטור הקומפוננטה עצמה לא מקבלת ישירות את הדאטה, היא בעצם מעתיקה את הדאטה שלה מהסטור. אוקיי, הדבר הנוסף שהיא עושה אחרי שהקומפוננטה הזאת ניתנה, היא עושה Get Technologies, שזה בעצם הטכנולוגיה שמופיעים למטה. יש לי כאן בעצם שלושה רכיבים, כנראה שלא הזכרתי את זה, יש לי את הרכיב של הקומפוננטה, הרכיב של ה-Action, Footer Action, Footer Component ו-Footer Store. אם אני אלך רגע ל-Actions, אז ה-Action מגדיר לי כאן כמה דברים מאוד בסיסיים. אז יש לי בקונסטרקטור שהוא מגדיר generate איזשהו action שאני לא באמת צריך לתת לו יישום. אוקיי, אנחנו צריכים להזדרז. איזשהו action שלא נותן יישום, בעצם הקריאה ל-Get Technologies היא תיצור לי כאן את המערך, או יכולה פשוט לקחת אותו מהסרבר. ברגע שהיא מסיימת, היא מקפיצה מעין אקשן של Get Technologies Done, שזה הדבר הזה, ואם אני אחזור מהר לסטור, אז בסטור יש לי כאן איזשהו bind ל-actions, וברגע שאני מקבל את ה-technologies מה-action, אז אני מעתיק אותם לכאן, שזה בעצם יוצר פעולה של update the state, אני לא צריך לעשות כאן שום דבר אקטיבי, וזה מי הסתם מתעדכן בחזרה לקומפוננטה. אז אני לא יכול להרחיב יותר מדי, אבל בגדול בשורה תחתונה, מה-ups and downs, אני מצאתי את העבודה עם alt הרבה יותר נוחה, הרבה יותר פלקסיבילית מאשר Redux, מה שכן, למרות שאני לא נתקלתי בהם, יש הרבה מאוד אישוס באלט, למרות שהקהילה מאוד מתפתחת סביבו. אם אתם הולכים ללכת לפרויקט חדש, זה מעין give or take, אני חושב שהעבודה הסקיילביליות, הוא מאפשר מבחינה סקיילביליות תמיכה לפרויקטים גדולים הרבה יותר נוחה מרידאקס, אבל זה הדעה האישית שלי, מהעבודה שלי עם שניהם. קצת שאלות לפני שאני... יצא לי לעבוד גם עם פלקס ועכשיו אנחנו עובדים עם רידאקס. עם פלקס? עבדתי עם פלקס בהתחלה, בפרויקט אחד, ועכשיו אנחנו עובדים עם רידאקס.
רידאקס זה יישום של, זה ספרה שמיישמת פלאקס. לא בדיוק. לא, אני מדבר עם פלאקס כאילו, פיור, בי דבוק, פייסבוק, אוקיי. ואז אחר כך עברנו לרידאקס. אחד היסרונות האדירים זה בעצם שאתה צריך קומפוננטות שונות, צריכות גישה להגיד להם כמו את הסטור, אז כאילו מה אתה... זה אחד הדברים שנורא היה כיף לעזור את פלאקס בשביל זה, שנורא קל להגיד את המידע בכל מקום. למה בעצם הצעד אחורה הזה? היישום שהראיתי כרגע לשמירה של דאטה על סטור שהוא לקומפוננטה זה לאו דווקא היישום הנכון, היישום היותר נכון הוא נגיד שיהיה לי סטור של טכנולוגיז שהוא ינהל כל מה שקשור לטכנולוגיז כולל טרנספורמציות על הדאטה. בגדול זה מאוד מזכיר את הצורה שבה דיספצ'רים עובדים ברידאקס או סליחה, רדוסרים עובדים ברידאקס שזה בעצם במקום שכל הדאטה ישמר לך בסטור אחד, הוא מחלק לך את זה לסטורים. זה משהו שעוזר על הניהול של הדאטה, הופך אותו לקצת יותר נוח. מקווה שאני איתי. שאלה קטנה, אם סטור צריך מידע מסטור אחר? הם יכולים לצרוך אחד את השני. אוקיי, טוב, מקווה שנתתי לכם קצת זווית על מה זה את. תודה רבה.